התורה רוצה ללמד אותנו איך לצאת מזה. יחלפו 1500 שנה מפטירת הארון, והימים האלה יהפכו להיות ימי הגלות, ימי הגזרות, ימי ההשמדות, ימים שאנחנו נתפזר בכל העולם. ימים שנריב ונתווכח כמו אויבים. התורה אומרת איך פותרים את הבעיה הזו. אתה רואה את הבית בוער. אתה רואה סביבך כולם שונאים וכועסים ואין תקשורת. מה אני הקטן יכול לפתור, יכול לתרום למצב? אומרת לך התורה, בחודש החמישי, באחד לחודש. אהרון הכהן מת ביום אחד, ביום הראשון של החודש, כי כל מהותו של אהרון הכהן הייתה אחדות. יש דרך אחת לצאת מהגלות הזו. יש דרך אחת לשבור את המעגל הזה, להתחיל להיות אהרון הכהן. ומה עשה אהרון הכהן? הלל הזקן אומר עליו, הווה מתלמידיו של אהרון אוהב שלום ורודף שלום. מה זה רודף שלום? רודף שלום הפירוש הוא שהוא עשה דברים לא לגליים בדרך לשלום. הוא עשה דברים לא נורמליים, לא מותרים בדרך לשלום. וזה מה שצריכים. אהרון הכהן נתן אהבת חינם. מה פירוש אהבת חינם? אהבה למי שלא מגיע לו. קל מאוד לתת אהבה למי שמגיע לו, ולהתעלם ממי שלא מגיע לו, אבל אם אתה נותן אהבה למי שמגיע לו, לא נצא מהגלות הזאת. עכשיו עבודת השם זה ללכת אל מעבר למה שמגיע, ולשפוך אהבה בלי סוף לכל אדם, בכל מחיר, לא משנה מה אמר לך, מה עשה לך, איך התייחס אליך, לא משנה איפה אתה. אנחנו צריכים לגמור עם הגלות, ולגמור עם הגלות יש רק דרך אחת, להתחבר לעם אחד. להתעלות מעבר לדעות, מעבר לוויכוחים, מעבר למחלוקות, לעצום את שתי העיניים ולחבק. אומרת לך התורה בחודש החמישי באחד לחודש, הקדוש ברוך הוא לא לקח אותו בט"ו באב ולא בי"ז באב, לקח אותו באחד לחודש. כי כל מהותו של אהרון הכהן הייתה ליצור אחדות. וגם במקרה שזה בא על חשבונו, על הכבוד האישי, שהוא היה צריך לשנות מהאמת, הוא היה צריך לאהוב אנשים רשעים שלא צריכים לאהוב אותם על פי ההלכה. את אהרון הכהן לא עניין כלום. הוא עשה מה שצריך כדי לפזר אחדות, וזאת הדרך היחידה לצאת מהמצב הזה. אם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יאיר פניו אלינו, שיבנה את בית המקדש, תן לו סיבות. תן לו סיבות, תגיד לו שהמשפחה מוכנה. תגיד לו שתזכיר לו את שם המשפחה, ולא את השם הפרטי.